פרשת משפטים, פרק כ"ד, פסוק ג'. כאן מדברים עוד בקבלת התורה מצידנו של עם ישראל. ויבוא משה ויספר לעם את כל דברי השם ואת כל המשפטים. כל דברי השם זה מצוות פרישה והגבלה. כל המשפטים אומר רש"י זין המצוות שנצטוו בני נוח בשבת כבודה והם פרד ומדינים של דבר ומרה. זאת אומרת המצוות שעוד ניתנו לפני מתן תורה. שם המצוות בני נוח כנראה שהיה צריך עוד הפעם ללמוד את זה, אף על פי שכבר שם המצוות בני נוח ניתנו לנוח, לאדם הראשון ולנוח, אז למה צריך היה לומר את זה עוד הפעם? אינני יודע, לפי הרמב״ם זה מובן, שגם בני נוח חייבים לשמור את שבע המצוות שלהם רק בגלל שזה נאמר בסיני. לא מספיק שהם שומרים את השבע המצוות בני נוח בגלל שנוח ואדם הראשון שמרו את זה, אלא הם צריכים גם לזכור לקבל את זה מחדש בגלל שמתן תורה. אז אולי זה בשביל, זה לא בשבילנו, בשביל אומות העולם. זה כבר אני לא יודע להסביר את זה, אם זה בשבילנו או בשביל אומות העולם. אם זה בשבילנו אני צריך להבין. נשמע יהיה צריך עוד הפעם בשבילנו מתן תורה, קבלת שבע מצוות בני נוח. אנחנו מקבלים את כל התורה כולה וכל שבע מצוות בני נוח נמצאים בתוך התורה כולה. אינני יודע למה היה צריך, אלא אם כן נסביר, וזה יהיה כאן חידוש גדול, שהיה צורך מיוחד ללמד עוד הפעם את השבע מצוות בני נוח, מה שנוח קיבל אותם, כדי שאומות העולם ידעו שהקדוש ברוך הוא התגלה עוד הפעם בהר סיני. ומשם הם חייבים, לא די שהם חייבים בגלל ההיסטוריה שלהם, של האדם הראשון ונוח. ויאמר כל העם כל אחד, ויאמרו כל הדברים אשר דיבר השם לעשה. יש פה לשון מעניינת, כל אחד. מה זה כל אחד? היה צריך להגיד ביחד, לא, כל אחד, הכל, גולוס. כל אחד, מה זה כל אחד? זה מעניין, אין כל עם כאילו איש אחד, אבל מה זה כל אחד? הנציג עומד כאן, מה זה כל אחד? כאן לא כתיב יחדיו כמו ביום ראשון, מה שהיה לפני כן בפרשת יתרו, שעל פי דעת כולם השיב אחד מהם בלשון קצר שבתוכו נכללו שתיים, אבל היום פה גם בלשון הכל, דיבור פשוט אמרו כולם כל הדברים. כנראה, זאת אומרת, אני רוצה לומר שזה חידוש כאן. שם היה אחד שליח של העם לענות. כל אשר דיבר השם נעשה, ופה ויען כל העם יכתוב כל אדם אשר נעשה, כן, ויכתוב משה את כל דברי השם, וישכם בבוקר ובמדבר תחת ההר 12 מצבה ל-12 שבטי ישראל. ויכתוב משה, מה הוא כתב, אומר רש"י, מבראשית ועד מתן תורה, הוא כתב את המצוות שהסתדרו במראה. וישכם בבוקר, רש"י לומד שזה יהיה חמישה בסימן. יום לפני מתן תורה, ויהי במזבח תחת ארבע שתים עשרה מצבה לשתים עשרה שבטי ישראל. גם מזבח וגם מצבה. המזבח כנראה זה בשביל להקריב קורבנות, מצבה, בשביל מה צריך מצבה נפרדת? אני לא יודע מה הכוונה 12 מצבה, למה לא 12 מזבח, למה לא מזבח, למה מצבה, אני לא יודע. הנציב אומר כאן, מה זה 12 מצבה ל-12 שבטי ישראל, שיקריב כל אחד קורבן חגיגה וראייה. כל אחד יקריב קורבן בפני עצמו, לכל שבט. כמו שכתוב במחילתא, 12 מצבות לכל שבט ושבט. כתוב פה דבר גדול מאוד, מה שאני חושב שצריך להזכיר אותו, 12. אז זה 12 כאן. גם בקריאת ים סוף, אולי דווקא בגלל שכתוב כל אחד, קבלת תורה משותפת, היה צריך גם כן כל אחד ואחד
יהיה לו, אני אקריא לכם פה כמה דברים שאני חושב שזה מעניין מאוד. אז אנחנו אומרים ש-12 שבילים היה כשיבוא ויעמסו, אף על פי שזה זמן קצר ביותר, בסך הכל כמה שעות עברו את הים, היה 12 שבילים. כל אחד ואחד יש לו שם שבילים בפרט. זה דבר אחד. עוד הפעם, פה, וגם נציין שני מקומות בתנ"ך. הדרישה של 12 שבטים, אני אצטט בספר מלכים, אני אצטט. מלכים א', פרק י"ח, פסוק ל"א. כשאליהו בהר הכרמל עשה את העניין הגדול שעם ישראל צעק השם אלוקים, ויאמר אליהו לכל העם, קשו אליי ויקשו כל העם אליו, וירפא את מזבח השם מעמוס, ויקח אליהו 12 אבנים כמספר שבטי בני ישראל אשר ידו השם אליו לאמור, ישראל יש בך. 12 אבנים כמספר שבטי ישראל. 12 אבנים. שמעתי, זאת אומרת קראתי, שקבר רחל, משה מונטיפיורי, כשבנה מצבה הוא בנה גם כמשתה שאמר, מ-12 אבנים, כנגד 12 השבטים. רואים פה שצריך לשמור, לשמר את הנושא של 12 שבטים, גם לעתיד לבוא. אני אקרא את יחזקאל, הפרק האחרון של יחזקאל מדבר איך יהיה ירושלים לעתיד לבוא. אז כתוב כך. בשערי העיר על שמות שבטי ישראל שערים, שלושה צפונה, שער ראובן אחד, שער יהודה אחד, שער לוי אחד. אל פעת קדימה 500-4,000 שערים, 4,000. ושערים שלושה, שער יוסף אחד, שער בנימין אחד, שער דן אחד. פעת נגבה 500-4,000 מידי השערים, שער שמעון אחד, שער יששכר אחד, שער זבולון אחד. פעת ימה, שער גד אחד, שער אשר אחד, שער נפתלי אחד. צבי 18 בשם העיר מיום השם שאמר. צריך את ההדגשה של השבטים. זאת אומרת, יש שער השבטים פה, לכל שבט ושבט יש שער, בקריאת ים סוף כל שבט ושבט תעלה. ופה במעמד הר סיני, לפני המעמד הר סיני יש 12 מצבות, וגם אליהו בהר הכרמל עושה 12 אבנים לוקח למזבח. צריך להבין את זה, זאת אומרת, מצד אחד בית המקדש מחבר את כל עם ישראל, ומצד שני צריך גם לראות דווקא במקום החיבור לזכור שיש חלוקת שבטים. וישלח את נערי בני ישראל ויעלו עולות ויזבחו זבחים שלמים לשם פרים. אז הוא הכין את המזבחות, וישלח את נערי בני ישראל ויעלו עולות גם קורבן עולה וגם זבחים שלמים. ואני מביא קורבנות, ויקח משה חצי אדם וישם בהגנות, שם את זה בכלי. חצי אדם זרק על המזבח, וחצי אדם זרק על המזבח. היה כאן חלק הוא שמר, וחלק, זאת אומרת, היה שני הגנות. חלק לעשות זריקה למזבח, וחלק על חצי אדם זרק על המזבח,
חצי הנגדה ויקח ספר הברית ויקרא ביוזדי העם ויראו כל אשר דיבר השם נעשה ונשבע. מה זה היה ספר הברית? אומר רש"י, מה שכבר כתוב בתורה, אז מי בראשית עד מתן תורה של צהובה רב. ויזרוק עשה כאן כמו שהיה על המזבח לכפר על העם, אז הוא עשה, אז היה, אז התרגום אומר כאן, זה חידוש גדול מאוד. לא הפשט הפשוט, פשוט משמע זרק על העם, כמו שרש"י אומר, מה זה זרק על העם לכאורה. מה התרגום? עניין הזה התרגום הוא זרק על מטבחה לכפר על העם. הוא זרק את זה על המזבח לכפר על העם, לא על העם ממש, אלא על המזבח. כפשוטו משמע שזה, הוא זרק את זה על העם. כי על המזבח כבר זרק קודם. ונזר למשל אומר, וזאת הזריקה כמו ויזע לארון הבגדה וקרא אדם הברית. ונזר משמע באמת כפשוטו, ולא כמו שחז"ל פירשו לנו כאן, שזרק את זה על המזבח. כי כתוב קודם זרק על המזבח. וגם הספורנו כך לומד כמו ונזר. חצי אדם זרק על המזבח, עשה את המזבח כשליח לקהל יתברך לכרות הברית, ובכן קיבל חצי אדם. רצו אחר לזרוק על העם הנכנסים על הברית. אבל למה חז"ל פירשו אחרת? חז"ל פירשו שכאן עוד הפעם על המזבח. קודם הוא זרק על המזבח בתור קורבן. עכשיו בתור כפרה, ויזרוק על העם, ויאמר עיני אדם הברית אשר קראת השם מרחם על כל הדברים האלה. והיה על משה ואהרון ונדב ואביהו ושבעים זקני ישראל. כן, ספר, אז הם עלו עוד אחר כך, עוד הפעם להר סיני. ויראו את אלוקי ישראל ותחת רגליו כמעשה לבנת הספיר כעצם השמיים לתואר. מה פירוש ויראו את אלוקי ישראל? הכוונה, הם השתדלו, כמו שאמרנו, על אלה שנכנסו לפרדס, הכוונה, את הקדוש ברוך הוא אפשר לראות. הכוונה, אומר אבן עזרא, מה זה ויראו? הרשב"א אומר, כן, וראית את אחוריי. זאת אומרת, יש בחינה מסוימת של הכרת הקדוש ברוך הוא, את הסודות. כלומר, אומר אבן עזרא כלשון שכתוב ראיתי את השם יושב על כיסא במלאכים או כן. מה הם ראו? הבינו את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, הראו את אלוקי ישראל ותחת רגליו כמעשה לבנת הספיר כעצם השמיים לתואר. אומר רש"י מה הכוונה? ויראו את אלוקי ישראל, נסתכלו והציצו, כמו שקרה לאחד מאלה שנכנסו לפרדס, אחד מת, השני יצא מדעתו, אז
נתחייבו ביטל שלא רצה קדוש בכל הרבה שמחת התורה ויפתיל לנדב ואביהו עד יום חנוכת המשכן ולעסקנים עד ויהי העם כמתוננים ותיבר בהם האש השם ותרחב בקצה המחנה בקצינים שבמחנה מה הם הבינו? הם הבינו כמעשה לבנת הספיר מה זה? לבנה שהקדוש בכל כביכול כתוב בכל צרתם לא צר אז כשעם ישראל היו בשעבוד, אז הייתה לבנה לפניו, כי הם עבדו בלבנים. וכעצר השמיים לתואר אחר כך, משנגלו היה עובר חדווה לפניו, לשון כמעשה אבן טוב, כמו מרש השמיים כשהם בהירים. אומר היה יונתן פה דבר מעניין כשהיה השיבוד של מצרים היה ככה נזכור שיבוד מצרים ששיבדו מצרים את בני ישראל בחומר ובלבנים והיו הנשים עובדות יחד עם הגברים והייתה אישה אחת בהיריון ותוך כדי שהיא עבדה בעתית יחד עם בעלה נפל העובר והתחבר עם עתית, נשתקע בתוך עתית. ירד גבריאל ושם את זה לבינה והרים את זה לשמי השמיים והתקין את הכיסא הזה, תחת כבוד השם, כדי העלה את הלבנה הזאת כדי להזכיר את המצב בקשר של כלל ישראל. הם הבינו איך שהקדוש ברוך הוא כאילו כביכול ובצרתם לא צר. ולהצילם ניסה לא שלח ידו. נדב והזקנים היה ראוי להשתלח בהם יד בגלל שהם ניסו להבין דברים שלא צריך היה להם לפי מדרגתם לא יכולים להבין אותם. אז וירזו את האלוקים ויאכלו וישתו. אומר התרגום, מה זה ויאכלו וישתו? ולגדולי בני ישראל לא היה נזק, ראו את כבוד השם, והיו שמחים בקורבן שהתקבל ברצון כאילו אכלו ושתו. כך אומר התרגום. או כמו שאומר אבן עזרא, שירדו שמחים מההר ויאכלו זבחי השלמים שזבחו הנערי וישתו בשמחה. רב יהודה הלוי אמר, פיתה ויאכלו, כי יוצרכו שיאכלו, אף על פי שאין לו מזרח שכינה, למה הוא מדגיש את זה? הכוזר, בעל הכוזר, בעל הזויר, למה ויאכלו וישתו? כדי לומר לנו שהם לא יכלו להיות כמו משה רבנו, 40 יום בלי אכילה ושתייה. לכן כאן כתוב, הם אכלו ושתו, זה בא להדגיש שהם לא הגיעו למדרגה של משה רבנו, אף על פי שהם הגיעו למדרגה של כביכול ראייה נבואית של כבוד שמיים. עכשיו שוב, ויאמר השם אל משה, עלה אל ההר ויהיה שם ואתנה לך את רוחות האבן והתורה והמצווה, אשר כתבתי לאורתם. תעלה מתי זה? רש"י אומר זה כבר היה אחרי מתן תורה. אחרי מתן תורה, עלה עלי הר ויש שם 40 יום, אתן לך את הלוחות, התורה מצווה, מה זה כל ה-613 מצוות בכלל לעשות את הלוחות האלה. כי בתוך הלוחות, בתוך עשרת הדיברות מרומז הכל, וכמו שמביא כאן, ורבינו סעדיה פירש באזהרות שישראל לכל דיבור ודיבור מצוות התלויות בו. אומר הספורנו, אשר כתבתי, כאילו לולי חתום בעגל הייתה כל התורה נתונה חתומה מיד הבורית ברוך כמו הלוחות, כמו שאית ברור ואתה מרובות קודש מימינו יש דעת למות. מאז שכתוב בעגל לא זרקו לכך, אלא משה כתב אותו בצעתו, כמו אחר כך, כתוב לך את הדברים האלה, ולא הביא משה רבנו את הלוחות האלה כדי לשברון לעיניהם, לשבר את ליבם הזנה כדי שיחזרו בתשובה.
הרמב"ן מדבר ביחלו וישתו, מה זה בכלל שעשו שמחה ויונתו, כי כן חובה לשמוח בקבלת התורה, כאשר ציווה בכותבם את כל דברי התורה לאבנים, וברכת שלמים ואכלת שם ושמחת לפני השם אלוקיך, וגם אצל שלמה, כשהקדוש ברוך הוא אמר לו, חכמה ומדען נתון לך, מיד ויבוא ירושלים ויעץ משתה לכל עבדיו. אמר רב לזר, מכאן שעושים משתה לגמרא של תורה, ונאמר בדוד אביו, בהתנדבם, ובניין בית המקדש גם כן, ויזבחו לה' ודרכים ויאמרו עולות השם, ויאכלו וישתו לפני השם ויאמרו בשמחה גדולה. אף יום חתונות התורה כן עשו. זה גם כתוב בגמרא, במסכת פסחים, שאף על פי שיש מחלוקת איך צריך לחגוג את החגים, הכל מודים בחג השבועות שצריך לאכול ולשתות. להראות גם שהשמחה היא שגם הגוף שמח, לא רק הנשמה שמחה, אלא גם הגוף שמח. טוב, אתנה לך את הדוחות האבן והתורה ומצווה אשר כתבתי לאבותם. ויקם משה ויהושע משרתו, ויהיה משה אל הר אלוקים. מה, איפה יהושע? מה עושה כאן יהושע? שואל רש"י. אומר רש"י, לא ידעתי מה טיבו של יהושע כאן, ואומר אני שהיה תלמיד מלווה לרב עד מקום הגבלת תחומי ההר, שלא רשאי ללך משם והלאה, ומשם ויהיה משה לבדו אל הר אלוקים, ויהושע נטע שם אוהלו והתעכב שם כל 40 יום, שכן מצינו כשירד משה וישמע יהושע את כל העם ברעו, הוא לא ידע מה שקרה, למדנו שלא היה יהושע ועם האם. והיה משה אל הר אלוקים, זאת אומרת יהושע הלך איתו, חיכה 40 יום. למה? מה מרוויח בזה? הרמב"ן אומר שזה בגלל, הוא בכלל עשירים זקנים, אבל אני לא יודע, אז למה פתאום כאן מייחדים אותו, אלא כנראה רוצה להגיד לנו למה יהושע לא נענש, כי יהושע היה ראוי לקבל את החזון הנבואי הזה, ולכן הוא לא נענש. טוב, אל הזקנים אמר, שבו לנו בזה עד אשר נשוב עליכם, עד אשר נשוב עליכם, לא אשוב עליכם, אלא נשוב עליכם. משמע כמו רש"י, שזה באמת העמיד אותו בנפרד, את יהושע. יהושע הלך עם משה רבינו יותר מאשר הזקנים. ולזקנים רשמו לנו בזה עד אשוב עליכם. הנה אהרון וחור עמכם, מי בעל דברים ייגש עליהם. ויעל משה אל ההר, ויכס הענן את ההר. משה עלה אל ההר, ויכס הענן את ההר, וישכון כבוד השם על ההר, על ההר זילי. ויכסהו הענן ששת ימים, ויקרא אל משה ביום השביעי מתוך הענן. משה עלה אל ההר, וענן כיסה את ההר. אומר רש"י, רבותינו חולקים בדבר. יש מהם אומרים מה זה ויכסהו הענן, אלא שישה ימים שמראש חודש עד עצרת. למה היה צריך לעשות אותו הענן? לקדש אותו, כדי שיהיה ראוי לקבל את התורה. אז הוא כיסה כבר בענן. ויכסהו הענן, לא למשה רבנו, אלא להר, ומשה שנכנס לתוך ההר גם כן, היה לזה משהו משמעות מיוחדת, שהוא נכנס תמיד לתוך הענן. ויקרא משה ביום השם מתוך הענן, כן. הוא מראה כבוד השם כאש אוכלת בראש ההר לעיני בני ישראל. מה הם ראו? הם ראו את המעמד הר סיני, מראה כבוד השם כאש אוכלת בראש ההר, היה אש. כאש אוכלת. למעלה למדנו, בפרשת יתרו, למדנו מה היה, מה הם ראו, היה ככה. פה כתוב כך, וכל העם רואים את הקולות, הלפידים, את כל השופר ואת הר השם.
לפידים זה אש, אז זאת אומרת, פה זה כולל כנראה את מראה האש, אבל פה זה נאמר בצורה כללית, פה זה נאמר כבצורה פרטית. איפה הייתה האש? האש הייתה רק במקום שהשעת השכינה בעיקר. מראה כבוד השם. כך אומר בן עזרא, הנה ההר כולו מכוסה ענן ובראשו הכבוד, ששם השם נכבד היה נראה כאש אוכלת. נראה כבוד השם כאש אוכלת בראש ההר לעיני בני ישראל. אש אוכלת, צריך לשים לב למילה אש אוכלת, מדוע? אש אוכלת, זאת אומרת אש שורפת. אני חושב שזה בא להגיד לנו על זה שצריך לדעת שאם אדם לא נזהר בעקבות השמיים אז הוא יענש. אני חושב שזה הכוונה הנושא הזה של אש בא לומר לנו שהבינו שאם לא נזהרים אז אדם יענש, כמו שאש שורפת, לא רק אש מהירה. בפשטות, אצל המעשה שהיה אצל אלישע בן אבויה, שרב לזר ובישוע למדו תורה בברית שלו, וירדה אש מן השמיים, בפשטות זה אש מהירה ולא אש שורפת. אז למה מדגישים פה אש אוכלת? בא להדגיש כנראה את הנקודה הזאת, שהבינו שגם יש דין ודברים, דין ודיין, לכן הפסוק מדגיש כאן את האש האוכלת. כי בסנה כתוב, דווקא בסנה היה כתוב, והסנה איננו כאן, זה אש מהירה. פתאום פה יש אש אוכלת. אני רוצה להגיד, אש שכינה אש אוכלת, כדאית ביומה, זה אש שכינה אוכלת אש. הפסוק הזה לומדים. אני חושב שזה מה שקדוש ברוך הוא כאן התגלה גם בעניין הזה שיש כאן אש אוכלת. אונקלוס אומר אותו דבר, תרגם רק אש אוכלת, אבל אין כאן דבר מתרגם מעניין. הרי כבוד השם לעיני בני ישראל. כמו שחלק לעבור, חמן ראו וטמאים בני ישראל. ותמו, אני לא יודע למה הוא הוסיף את המילה הזאת, ותמין בני ישראל. ועל משה בגננה מסביב תעבור, ועל משה בתעבור. עלה משה להר. והיה שם 40-40 לילה, מדוע? והתרגום לומד את דברי התורה מקדוש ברוך הוא ששמו השתבח 40 יום ו-40 לילה. גמרנו את החומש בקשר למתן תורה, מה שכתוב. אנחנו צריכים עוד להוסיף כמה דברים עליי מדברי חז"ל, ואולי זה נלמד מחר את הגמרא בשבת בקשר לנושא של מתן תורה.